שלום לכולם, אנחנו שוב ברצועת השידור השבועית שלנו בימי ראשון בשעה 7, עבר אקטואלי. אנחנו מקליטים את התוכנית הזו תמיד מראש, אבל התאריך עכשיו בזמן שהיא משודרת הוא ה-25 לפברואר, ט"ז באדר, והנושא שלנו היום הוא האם זו ארצם או זו ארצנו. אנחנו צריכים להבין שזו ארצנו, ואנחנו כנראה לא מבינים את זה. וכל הבעיה שלנו נובעת מכך שאנחנו חושבים באמת שזו ארצם, ולא מבינים שזו ארצנו. ומה שאני אעשה היום, אני אקריא לכם מאמר לא ארוך, שכתבתי בספטמבר 2007. ספטמבר 2007, לפני כמה שנים זה כבר? כמעט 20 שנה, 17 שנה. ואחריו אשמיע לכם נאום קצר שלי בכנסת, מיולי 2013, ואחריו נראה ראיון אצל לונדון וקירשנבום. אתם זוכרים את התוכנית הזאת? בערוץ 10 ממרץ 2015. תזכרו שהכל סביב הנושא הזה, שהבעיה היא בעצם שאנחנו לא מבינים שזו ארצנו. אז בואו נתחיל עם המאמר. שם המאמר הוא מלחמה למען ארצם. עבור מה אנחנו נלחמים? עבור ביטחון תושבי שדרות? עבור שמירת הריבונות בארצנו, עבור גלעד שליט, הלוואי שכן, אך לאחר המלחמה לעידוד ההתכנסות שעברנו לפני שנה, אני מתכוון פה למלחמת לבנון השנייה, שבה אולמרט שהיה ראש ממשלה, אמר שניצחון במלחמה ייתן רוח גבית להתכנסות, כלומר הייתה לאולמרט תוכנית להמשיך את ההתנתקות בשאר חלקי יהודה ושומרון, לגרש גם את אותי מביתי, לא רק את תושבי גוש קטיף, והוא אמר שהוא ינצח בצפון, וזה ייתן לו את הכוח והלגיטימציה והרוח הגבית להמשך ההתכנסות, וכך הוא קיבה להוריד מעל גבו את התיקים שהיו לו, בסוף הוא נכנס לכלא, כמו שכולם זוכרים. בכל אופן, אז אני כותב כאן, הלוואי שכן, אך לאחר המלחמה לעידוד התכנסות, שעברנו לפני שנה, מוטב שנבדוק עצמנו היטב לפני שאנו קופצים למלחמה הבאה. ערב ראש השנה תשסח, אנו מתבשרים כי צה"ל נערך לכניסה מסיבית לעזה, כן, לאחד מהסבבים. אינני יודע אם מישהו סופר את הכניסות לעזה, אך דבר אחד ברור, מספר הכניסות כמספר היציאות. המצב בעזה דומה להפליא למצב בלבנון, מין מטוטלת הנעה בין שני כתבים בלתי אפשריים. להיכנס אי אפשר, כי זו לא ארצנו, ומהר מאוד נאבד את הלגיטימציה לשהות שם, ואף אחד לא רוצה להסתבך עם שלי יחימוביץ' וארבעת אמהותיה. אבל גם להישאר בחוץ אי אפשר, כי קריית שמונה וסדרות הם לכאורה כן ארצנו, והמדינה חייבת לדאוג לביטחונה. אז השאלה בסופו של דבר אינה שאלה צבאית, לכבוש את עזה זה קל, השאלה היא מהותית, האם זו ארצנו או לא? מי יודע, אולי בתשסח הבאה עלינו לטובה, נכריע סוף סוף בשאלה הפשוטה הזו. מאוד מאוד ניסינו לפתור את הבעיה הערבית מתוך הנחת היסוד שזו אינה ארצנו. כל אוסלו והשתלשלויותיו עד כה הינו ניסיון מתמשך שכזה. מאז לחיצת היד של ערפאת, רבין וקלינטון על המדשאה בבית הלבן, שילמנו בעבור הניסיון הזה בקרוב ל-2,000 הרוגים, ברבבות פצועים, בגירוש נורא ובייאוש נורא. אבל מה שידוע פחות הוא כמה זה עלה לנו בכסף. ובכן, בחישוב מינימלי, קונספציית הפתרון המבוססת על ההנחה שזו אינה ארצנו, עולה לנו בכל 10 שנים כ-200 מיליארד דולר. רק השומרים בכל בית קפה מהווים כ-15% מהסכום הזה, והוא עוד לא כולל את מיגון הגגות בסדרות ואת עלות המערכת נגד קסאמים. אוקיי? אני עושה פה חשבון כמה עולה לנו הקונספציה של אוסלו. נותרו לנו עכשיו שתי אפשרויות, או להמשיך ולהוציא את סכומי העתק הללו על המשך אותה קונספציית זו ארצם, או להעבירם את הכספים הללו, כן? לקונספציה אחרת לגמרי. במילים פשוטות, אפשר לתאר זאת כך, אפשר להשקיע את 200 מיליארד הדולר של העשור הבא בהגבהת גדר ההפרדה לגובה שיוט הקסאמים. או מצד שני, אפשר להשקיע אותם בקונספציה חדשה שאיש לא חשב עליה. תחזיקו חזק, רצוי לשבת, לקחת נשימה עמוקה, ובכן, ניתן ללכת על קונספציה לפיה, זו ארצנו. בסוגריים, הכל בסדר? השמיים לא נפלו? ואז לבוא עם פתרון של עידוד, הכוונה ופיצוי הולם של אבי הישע מבקשים למצוא את עתידם במקום טוב יותר.
לא, לא, לא לעשות להם כמו שעשינו לנו לפני שנתיים. כן, הכוונה היא לגירוש הגדול מגוש קטיף ב-2005. חס וחלילה, לגרש מותר רק יהודים, עידוד ופיצוי הולם, זה הכל. על פי ממצאי אוניברסיטת ברזט, רובם הגדול של אביי ישע מבקשים ממילא להגיר, ולברוח מציפוני הכנופיות שהסכמי אוסלו יצרו כאן, על פי מחקרי יורם אטינגר וצוות הדמוגרפים שלו. התהליך הזה נמצא כבר עכשיו בעיצומו, זו גם הסיבה שכהני הדת שלהם מוציאים חדשות לבקרים פסקי הלכה האוסרים להגר, אך ללא הועיל, הם בורחים, בעיקר למדינות המפרץ ולקנדה. כל שנותר הוא לעודד ולעזור, 200 מיליארד דולר שאנו מוציאים בכל עשור על שומרים, גדרות, מחסומים ותשלומי ביטוח לאומי למשפחות החללים, משאירים לנו סכום פנוי של כרבע מיליון דולר, סימן קריאה, רבע מיליון דולר, שניתן להשקיע בכל משפחה ערבית בישע. כמה מתוך מיליוני המוסלמים שהגרו בעשור האחרון למערב ולמדינות המפרץ הגיעו ליעדם כשבכיסם סכומים כאלה? אגב, בחירה באופציה השנייה משמעותה היא השקעה חד פעמית שלאחריה נוכל להשקיע את הכספים הללו בחינוך, בתשתיות, בעידוד המשפחה היהודית וכדומה. לעומת זאת, בחירה באופציה הראשונה היא השקעה אינסופית, כי אחרי שנשקיע 200 מיליארד בהגבהת הגדר לגובה שיעות הקסאמים, יפתחו האיראנים קסאם דור ב' שמטפס לעוד קילומטר גובה, וכדי להגביה את הגדר לגובה ההוא, נזדקק לעוד 400 מיליארד לפחות. אך, איזה דיבורים קיצוניים. לחשוב שזו בעצם ארצנו. עדיף מלחמה. יאללה, נכנסים לעזה. טוב. זה היה המאמר שכתבתי ב-2007, ותודו. שעל רקע מה שקורה היום, היינו לפני 16 שנה, 17 שנה, פותחים את הראש, אבל מה אני מדבר, אם עכשיו, אחרי 7 באוקטובר, לא פותחים את הראש ומוכנים לדבר על הפתרון האמיתי שמונח לפתחנו עוד היום הרבה יותר, ודאי שהדבר הזה, אף אחד לא הרים אותו עד. ועכשיו בואו ונצפה בשני קטעי וידאו, אחד מתוך נאום קצר שנתתי בכנסת ביולי 2013, ותזכרו שהנושא הוא עדיין, האם זו בכלל ארצנו, שזה נושא, להבין שזו ארצנו. כן, בואו ונצפה. הדובר הבא, חבר הכנסת משה זלמן פייגלין. תודה, גברתי יושבת הראש, חברי חברי הכנסת. חבר הכנסת הופמן, ברונפמן, אני אחד ההזויים הללו שדיברת עליהם קודם לכן, וגם חבר הכנסת רטס ואחרים, אני אחד החולמנים האלה, ההזויים הללו, הקיצוניים, המסוכנים הללו, שאתה רואה את ה... אתה רואה את המנורה הזאת כאן? זאת מנורת המקדש. אפשר לקחת את הרמקול איתי? זאת מנורת המקדש פה, אתה רואה? אני לא שוכח אותה, בגללה אני פה. אני רוצה גם שתדלוק מחדש בהר הבית בירושלים. אני חולמני מסוכן כזה הזוי, את המנורה הזו אני זוכר. אתה יודע, אני מכיר עוד איזה חולמני הזוי אחד, אתה רואה את האיש הזה פה, שפה בתמונה. אתה יודע מה הוא כתב באלטנוילנד שלו? שהוא רוצה בית מקדש. מה תגיד על זה? ובלי זה אין לך מקום... גם אם תחלק את המדינה לשתיים, לשלוש, לארבע, הרי ניסית, הכל יתפוצץ לך בפרצוף שוב ושוב, גם הם אגב בכלל לא רוצים. אבל אין לי זמן להסביר לך את זה עד כמה שזה נכון. זה יתפוצץ לך בפרצוף, נשפחו לך כאן נהרות של דם, נהרות של דמים, 10% מתקציב המדינה, אתה שופך לתוך רעיון שתי מדינות, אתה לא מפסיק לך, שתי מדינות, שתי מדינות, שתי מדינות לשני עמים, 22 מדינות קיבל העם הערבי. לא הספיק לו, ועכשיו הם מתפרקות, אתה רוצה להקים לו עוד מדינה, אתה הגיוני, פרגמטי, כמובן. רבותיי, אז אם זה שלנו, ואני לא מוכן לוותר על זאת ארצי, כי נתן לי אותה הקדוש ברוך הוא, מה לעשות, הרב אייכלר צודק לחלוטין, זאת ארצנו, כי הקדוש ברוך הוא נתנה לנו, יש לנו אמנם אבא משותף, אברהם אבינו, אבל מה לעשות, לבן הגבירה, לבן של בעלת הבית, הוא הוריש את ארץ ישראל, לבן האמה נתן מתנות ושילח אותו לסעודיה. סעודיה היא מקומו, וארץ ישראל היא מקומנו, זו ארצנו, למדבר, נכון? זו ארצנו, כולה, כולה שלי.
לא מוכן לוותר על גרגיר אחד ממנה, אך ורק שלי. אז מה אני עושה עם מי שחי פה? ובכן, אתם רבותיי מהשמאל הסופר קיצוני, באתם עם הפתרון, אמרתם וחוקקתם חוק, וגם ניסנתם פינוי פיצוי, וגרשתם עם כל הליברליזם הנפלא שלכם והערכים ההומניים שלכם, גרשתם את מי שאתם חושבים שהארץ לא שלו, את אחיכם. אבל אני אומר רק פיצוי, רק פיצוי, לא פינוי בכוח, לא גירוש בכוח. ואת זה אתם לא מוכנים לקבל, ואתם יודעים למה, ואתם יודעים למה אתם לא מוכנים לקבל? כי אתם לא מאמינים שהארץ הזאת היא שלכם. תודה. אם היא תיתן לי עוד דקה, אני אסביר לך. אתם לא מאמינים. אם הייתם מאמינים והייתם מתעקשים על כך שזו הארץ שלכם, כבר היה לכם שלום והיה לכם פתרון. הנה, אני מביא לך את הפתרון. עידוד הגירה. הם רוצים להגר, הם רוצים להגר את הכסף שאתה שופך על הפתרון שלך כבר 20 שנה. תן להם, תקנה את הבתים, תעזור להם, תן להם תושבות, תן להם, תקשיב, אני עונה לך, תן להם תושבות, תן להם תושבות, כמו ש... חיליק, שאלת, אז אני עונה לך. כמו שפתרת במזרח ירושלים, תן להם להיות תושבים, תן להם את כל הזכויות המוניציפליות, הארץ הזאת היא שלך, אתה יכול לשמור על זכויות האדם שלהם, זכויות אזרח, על פי האינטרס שלך ולא שום דבר אחר. תודה רבה. בבקשה. חבר הכנסת פייגלין. כן, דברים פשוטים. השורש של המלחמה שלנו כאן בארץ הזאת היא רצונו של השמאל, רצונו של המיעוט בישראליזציה במקום יהוד, והם חייבים למסור בוודאי את גב ההר, את חלקי הארץ שמחברים אותנו לזהות יותר מכל, כאילו חלקי הארץ התנכיים, פה ביהודה ושומרון, וגם בחבל עזה, חייבים למסור אותם, להכיר בכך שיש עם אחר, להקים לו מדינה משלו, משום שהחיבור הזה האותנטי שלנו לארץ ישראל, משמעו בסופו של דבר שיבה אל הזהות היהודית שלנו. ואת זה הם מנסים למנוע, ולכן אי אפשר לנצח, ולכן המלחמות ושפיכות הדמים, וברגע שנתחבר לזהות שלנו, נתחבר גם לפתרון ולביטחון ולשלום. והנה עוד ראיון, וידאו אחרון לערב זה, ראיון אצל לונדון וקירשנבאום. זוכרים את הצמד חמד הזה? קירשנבאום כבר לא איתנו, זיכרונו לברכה, ורון לונדון לא יודע מה קורה איתו היום, כבר זקן מאוד כנראה. ערוץ 10, מרץ 2015. בואו ונצפה. כיוון שיש יסוד לסברה שמסע ומתן לשלום, מסע ומתן יעיל לשלום לא יתפתח, הולכים ומתרבים האנשים, התנועות, הקבוצות הרעיוניות, ה-think tanks, ששוקלים אופציות אחרות. האם ישנם כאלה? הנה שתיים מהקיצוניות ביותר, או אולי התימהוניות ביותר, אבל רק מהרעיונות תימהוניים מגיע פריצת דרך. משה פרלין, יושב ראש ומייסד מפלגת זהות, יש לה עמדה מובהקת, מה יש לעשות, ועזר דקואר הוא חוקר פוליטי ליחסי ישראל פלסטיני, פלסטין, והוא גיבש ביחד עם קבוצה של מלומדים, גם ישראלים, גם פלסטינאים, גם אחרים, שישבה בווינה איזה מסמך שמנסה לסמן דרך אחרת. בוא נשמע את מר פייגלין, אני מבין שאתה קונה את זה. חלק לא מבוטל מהנחות אני יכול אפילו להסכים. אבל תרשה לי להתחיל בבקשה, ירון, עם דבר אחד. כשאתה מגדיר את המרואיין שלך, עוד לפני שהוא התחיל לדבר כקיצוני וכתימהוני, אני מוכן לחזור מזה, עזוב. בחייך, אני לא בא בטענות. אני אחלה. אני מנסה לומר משהו אחר, אני אפילו לא מתלונן, אני מנסה לומר, תראו, יש פה קונספציה שמתנפצת שוב ושוב, בדם ואש ותמרות עשן. בעצם, ודאי מאז אוסלו, אבל למעשה מאז מלחמת ששת הימים. אז לא הגיע הזמן שנתחיל להקשיב ברצינות למי שדווקא הוכיח קשר למציאות עד היום. לא תימוני ולא קיצוני. עכשיו לעצם העניין. מה שצריך לעשות הוא פשוט לסיים את מצב הכיבוש. בעצם הקונספציה שבה נקטנו ב-48, בוא נסיים את השיחה פה. בוא נסיים. אמרת, לסיים את מצב הכיבוש. נכון. אוקיי, נכון. תודה. היה נעים לשוחח איתך. נכון. אלא מאי. עד היום השמאל דיבר על סיום מצב הכיבוש, על ידי כך שנמסור את ארץ ישראל, את ארצנו, לגורם זר כלשהו שרק יהיה מוכן לקחת אותה מאיתנו, רק להיפטר ממנה בכל מחיר.
אני אומר לסיים את מצב הכיבוש, ולא רק אני, על ידי החלת הריבונות בכל שטחי ארץ ישראל שבידינו מן הים ועד הירדן, והתייחסות לערביי האזור על פי אותן קונספציות שהתייחסנו אליהן ב-48, והביאו לכך שבבחירות האחרונות מי שרצה להישאר בארץ ב-48 נשאר, וגם הלך לבחירות, ואף אחד לא טוען שאין להם את כל רצה. מי שרצה להישאר ב-48 נשאר? ברובם כן. בדרך כלל מי שעזר, לא, אתה צודק. אז אתה יודע מה, אני אפרט עכשיו. אתה צודק, היה גם גירוש ב-48. בוא תגיד חלק, בסדר. כן, יש עד היום ויכוח בין ההיסטוריונים, עד כמה הגירוש היה... חלק גירוש וחלק עזר ברצונו. בגדול צריך להבין שני דברים. ממשל צבאי לכמה עשרות שנים? לא. לא, בשום אופן לא, בשום אופן לא. החלת ריבונות, אני רוצה דגל ישראל, תחנת משטרה, חוק ישראלי, בכל שטחי ארץ ישראל שבידינו. כאשר לערביי יהודה ושומרון, שהאחוז שלהם מקרב האוכלוסייה, בתוך כלל שטח ארץ ישראל, הולך ופוחת. המגמות הדמוגרפיות הן לטובתנו. המגמות הקיימות מדברות על כך שבלי שום שינוי, אנחנו הולכים להיות רוב של 80% בין הים, היהודים, בין הים לירדן, בתוך 10 עד 15 שנה. אין בעיה דמוגרפית שמפחידים, אין בעיה של מדינה דו-לאומית. אתה מודע לזה שיש מחלוקת עמוקה. וזה, אין מחלוקת עמוקה. אגב, זה בהסתמך על עלייה במשך אותם 10 שנים של 500,000. אבל נניח, נניח שיהיו 10 מיליון יהודים בישראל, ורק 3.5 מיליון ערבים. בוא נאמר כך, ירון. מה יהיה? הוויכוח הזה שבין הדמוגרפים לא יגרום לי לרוץ, לעוץ ולמסור את מולדתי, וגם להכניס את תל אביב, לעצם התשובה. התשובה קודם כל החלת ריבונות מלאה, ואז לתת לערביי האזור 3 אפשרויות. מי שרוצה לקבל את ריבונותנו המלאה יכול להיכנס למסלול של קבלת אזרחות. לא באופן מיידי, אחרי ככלות הכל, מדובר כאן בסכסוך דמים של 100 שנה, שאתה לא יכול בבת אחת... מה היו המבחנים לאזרחות? משהו בדומה. אם אתה רוצה להיות אזרח אמריקאי, אתה צריך להישבע אמונים, ואתה צריך לדעת את השפה ודברים מן הסוג הזה. אתה מתעלם ללמוד עברית. אבל אתה צריך בראש ובראשונה לקבל באמת את הריבונות היהודית בארץ ישראל. הריבונות היהודית או הריבונות הישראלית? את הריבונות של היהודים על ארצם, שזו מדינה יהודית. זה דבר ראשון. מה משמעות הריבונות היהודית? זה לגבי האזרח הערבי. אני אלך את זה, תן לי רק לבדך שתי אפשרויות אחרות. האפשרות מן הכיוון ההפוך הוא שמי שיגיד, אני נורא מצטער, אני לא מוכן לחיות תחת ריבונותם של היהודים, לאפשר לו בפרק זמן רחב וארוך, לא טרנספר ולא גירוש ולא שום דבר שכזה, אבל באמת לתגמל אותו ולרכוש ממנו ובכל דרך אפשרית לאפשר לו להגר, כפי שרובם אגב, על פי הסקרים שהם עצמם מפרסמים מעת לעת, באופן קונסיסטנטי, מעוניינים לעשות בכל מקרה. אני יודע, גם היהודים. ויש גם. גם היהודים אגב. נכון, נכון. זה נבחר. נדיב. ויש גם פלח רציני שירצה להישאר במצב של נשתהר, כמו שאומרים, זאת אומרת, לקבל תושבות ולא אזרחות ישראלית. אבל אז צריך גם ללמוד יידיש בשביל להבין את מה שאתה אומר. ואז זה יכול להיות משהו בסגנון של ישראלי שמקבל גרין קארד. וזה הפלח המרכזי. אבל אני רוצה לומר לכם דבר אחד חשוב. מה בעצם המטרה? אם המטרה היא שלום, כפי שהשמאל תמיד טוען, אין לנו דרך להגיע לשלום מלבד וכו', אזי ודאי שהדרך של השמאל התפוצצה והוכיחה את ההפך הגמור, גרמה להרבה יותר אבדות וכולי, המטרה היא לא שלום. אם המטרה היא ביטחון, אני חושב שהדרך של הימין הוכיחה שזה לא מוביל לביטחון, אלא עוד ועוד צבא שצריך לשמור. חייבים לצאת ממעגל הקסמים הזה, להכיר בכך שזו ארצנו, ושהאיום הדמוגרפי של מדינה דו-לאומית לא באמת קיים. בוא נשאיר לבד. שמתם לב מה הדרך שבה מנסים צוות החביב, לונדון וקירשנבאום, להיאבק בטיעונים שלי? הגחכה, נכון? הם כל הזמן, עוד לפני שפתחתי את הפה, כבר ניסו לומר הזוי וקיצוני, ותוך כדי כך לתקוע בדיחות, זה לא יכול להיות, מה אתה אומר? זה שמאל, זה הדפינישן, זה ההגדרה של שמאל. שמאל לא מתמודד עם עובדות, שמאל לא מתמודד עם מציאות, שמאל יוצר את השיח, מה לגיטימי ולא לגיטימי בצלמו כדמותו. שמאל הוא אלוף העולם בהשתלטות על מוקדי הכוח, בעיקר מוקדי הכוח של התודעה, והימין שלא מסוגל לבוא עם אמירה ברורה, מוצקה וברורה, ולשמור על שלוותו, כפי שאפילו אני לא מצליח להבין איך הצלחתי לעשות ברעיון הזה.
לא מצליח לעבור את המחסום הזה. לא מצליח לעבור את המחסום הזה. אז בסופו של דבר השאלה היא, האם זו ארצנו או ארצם, ולא פחות חשוב, האם אנחנו חותרים להנהגה בשם האמירה הזאת. כי מה שעשה היום, עד היום הימין, הוא לומר, כן, זו ארצנו, אבל זה גם ארצם, ואנחנו איכשהו נקבע את המצב, ולא נאמר כלום, ולא נעשה שום דבר, ונתנו למציאות הזאת להתפתח עד לשביעי באוקטובר. אז המסקנה, חברים, לייצר מנהיגות שאומרת את הדברים בצורה ברורה, קוהרנטית, פשוטה, גם כשהיא כאן, וגם כשהיא שם. נתראה ביום שלישי, שבוע טוב.